כולם להכין את הארנקים, להוציא את הארנקים. אני רוצה להזמין את ראש הממשלה בנימין נתניהו. תודה רבה. קודם כל אני רוצה להודות לצבא ההגנה לישראל. אם חיילי צהל לא היו לוחמים בשביל המדינה הזאת ובשביל הקרקעות האלה, לא היה לנו מה למכור היום. תודה רבה. ובכן, ראשון על סדר היום, קניון גבעת התחמושת. קניון גבעת התחמושת, מי נותן לי? מי נותן לי יותר? 4 מיליארד. ארבע מיליארד. אוקיי, הבא בתור, פרויקט עם הגב לים, פרויקט עם הגב לים, פרויקט מגורים על קו המים. אל תדאגו, זה יעבור, עכשיו זה יעבור. 60 מיליון. 60 מיליון. 100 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 מ
רבה. לא, לא, לא ניתן. לביבי לתחמן. לא, לא, לא ניתן. לביבי לתחמן. הבנקים מוכנים ומזומנים. הקבלנים מוכנים ומזומנים. הדחפורים מוכנים ומזומנים. תנו לכסף לזרום, אומר נתניהו. תנו לפיגומים לקום, אומר נתניהו. תנו לדחפורים להתניע. תנו לבטון להישפך. תנו לחניונים להיסלל. הפרטה, הפרטה והפרטה. אנחנו נקבל הפרטה במכוני הרישוי, אנחנו נקבל הפרטה בוועדות התכנון, אנחנו נקבל הפרטה בשיקול הדעת של נבחרי הציבור. פעם ראשונה, פעם שנייה, פעם שלישית, קדנציה שלישית. תודה רבה. זו רפורמה מסוכנת, ומה שמראה שביבי נתניהו יודע שהיא מסוכנת לנו, זה האופן שבו הוא ניסה להעביר אותה. כולם להביט לאיום האיראני. איזה איום איראני? משהו נוראי, סכנה, סכנה מכיוון איראן. אמרו לנו תמיד, מה אתם באים עכשיו כשאנחנו קוראים כבר בשטח? את כל המאבק הזה הייתם צריכים לעשות בוועדות התכנון. אז עכשיו הולכים לבטל לנו את הוועדות התכנון האלה. המאבק נגד התחנת כוח הפחמית שנערך כבר יותר משמונה שנים, תשע שנים, כולו מתבצע בוועדות התכנון שעדיין לא החליטו, אבל לפי הרפורמה של ביבי הם יחליטו הרבה יותר מהר, ולא יהיה מקום לנו, הארגונים והאזרחים, להביע התנגדות. אנחנו מגלים פעם אחרי פעם שכשאנחנו לא יושבים שם ומייצגים את האינטרסים שלנו, קשישים, צעירות, ערבים, נכות, עולים ומזרחיות, לא חושבים עלינו. והרצונות שלנו נשארים בתוכניות שנזרקות לפח. ים המלח פעם ראשונה, פעם שנייה, 100 שקל נמכר לאחים במבי, האחים במבי רכשו את ים המלח ב-100 שקלים, והמדינה הרוויחה מזה, חבר'ה. זה מחיר מופקע. כן. אם אתם לא מסכימים איתי, תתרכזו באיום האיראני. תתרכזו באיום האיראני, זה יותר חשוב עכשיו. אני פועל למענו של עם ישראל, במיוחד מול החזית האיראנית, במיוחד... יש לנו בעיות מחוץ שהן יותר חשובות מכמה אני קיבלתי פה או קיבלתי שם. מי שירצה להתנגד לאיזה מגדל בנווה צדק לא יישמע בפני הוועדה המקומית, אלא יישמע בפני חוקר. אפילו לא בורר, אפילו לא מגשר, אפילו לא איש ציבור, נבחר ציבור. חוקר שימנה השר הוא זה שישמע את ההתנגדויות וההמלצות שלו יובאו לוועדה המקומית, וככה אנחנו הנבחרים, בלי קשר עם הציבור, בלי לשמוע את הציבור, נצטרך לקבל החלטה על סמך איזה נייר שמישהו יעביר לנו את חוות דעתו. אנחנו קוראים מכאן בקריאה לממשלה לחזור בה, לחשוב מחדש בכלל על הכיוון. אנחנו לא אומרים שלא צריך שינויים, לא צריכים תיקונים, לא צריכה להיות רפורמה. אנחנו אומרים שהכיוון הזה לא הכיוון הנכון. זה כיוון שהוא ממדר את הציבור מקבלת ההחלטות, זה כיוון שמגדיל את הפערים בין עניים לעשירים, וזה כיוון למעשה שיהרוס את השטחים הפתוחים של מדינת ישראל. כרגע המאבק צר הטווח שלנו זה למנוע העברה בקריאה ראשונה בכל מחיר בשבוע הקרוב, ואחרי זה נאבק בוועדה גם לשנות בעצם את הסעיפים, את המנגנון, את הליבה של הרפורמה המאוד מסוכנת הזו, וגם עד כמה שאפשר לבלום אותה.